אני רינה, קראו לי רינה גפסו, המשפחה של אבא. כן. וגרנו בלוב. נולדת מתי? באיזה שנה? נולדתי ב-1938, ב-25 לתשיעי, ואני בת בכורה, גדולה במשפחה. שנייה, איפה נולדת? ונולדתי בחומס שבלוב. אוקיי. והייתי שמה, היינו גרים בבית עם הסבתא והסבא ודוד ואבא שלי עם הילדים. הבנות שהתחתנו הלכו, הבנים גרים עם המשפחה, עם ההורים. ככה זה היה. כל אחד היה לו חדר, ואני אהבתי מאוד את החיים האלה. גדלתי עד גיל 7. רגע, איך קראו לאבא ואמא? אבא שלי קראו לו משה, ואמא שלי... משה גפסו. כן, משה גפסו. ולאמא? אמא קראו לה זמרנדה. אזמרנדה? אזמרנדה, כן. מאיפה, איזה בית? אזמרנדה לבית? ממשפחת בוארון. בוארון. שהם גם היו מחומס? גם הם היו שמה. איך הם אמא שלי הייתה יתומה מאמא שהיא לא הכירה, והתחתנו, אני לא יודעת באיזשהו... אני יודעת, אבל סיפור ארוך. אז בואי נשמע דווקא, הוא מעניין הסיפור הארוך. תספרי לנו. כי אמא שלי התייתמה, גם מאבא וגם מאמא. קודם מאמא ואחר כך גם האבא הלך, והייתה לה אמא חורגת, אמנם היא אישה מקסימה, גם אני הכרתי אותה, והייתה סבתא נהדרת. אבל החיים היו נורא קשים. אז הדודה שלה... הייתה לבד? רק היא או שהיו לה... לא, היו לה עוד אחים מאמא אחרת כבר, לא ממנה. לא אחים... קודם האמא נפטרה, אבא התחתן שוב? כן, והיו עוד 4 אחים. אבל היות והחיים היו נורא קשים, אז הדודה, שהיא האמא של, אחות של אמא שלה, אמרה לאמא החורגת שלה, תני לי אותה, ואני רוצה לגדל אותה ולחתן אותה עם הבן שלי. וככה זה היה, אז חיתנו ככה, לא כמו היום. אז היא לקחה אותה וחיה אצל הדודה, אבל הבן דודה שהיא רצתה, הדודה, לתת לה אותו, הוא היה נורא לא מצא חן בעיני אמא. הוא היה שתיין, והיה לא... טוב, בסוף הם כל כך התחברו, היו כמו אחים כבר, לא היו בשביל להתחתן. הם קראו לעצמם אח ואחות ולא... לא התאים. ובינתיים הדוד הזה קראו לו שלום, התאהב באחות של אבא שלי. בלי שום קשר עם אמא שלי עכשיו. הייתה עוד משפחת גפסו, והוא התאהב בדודה שלי. הוא ביקר שם, ראה, אני לא יודעת, היו חברים, הולכים, באים, רואים. ודודתי הייתה יפה, והוא התאהב בה. והוא היה הולך שמה ויושב, אז הדודה שגידלה את אמא, אמרה לה, הלכה ואמרה, מה קורה עכשיו? והוא הצליח כל היום, יש לי ילדה שהבטחתי שאני רוצה לחתן אותה. אז הסבתא אמרה, יש פתרון. הבן שלך אוהב את הבת שלי, לי יש בן, אני אתן לך אותו. נתחלף, בן בבת, ונחתן 2 זוגות. וככה זה היה. התחתנה הדוד הזה עם הדודה, כי גם לא קראנו דוד כבר, כי הוא היה כאילו אח של אמא, ואמא התחתנה עם אבא שלי. ואמא שלי ואבא כן הכירו, כי אבא שלי היה גר מולם, לא גר, אבא שלי היה ספר, היה להם מספרה מאוד גדולה בחומס, והם היחידים שהיו שם. והיה להם מספרה, והם 3 אחים, יש להם מספרה גדולה. אבא שלי היה ספר והכיר את אמא. כי הם גרו ממול, היה הולך לשירותים, לכוס קפה לפעמים. מצא חן בעיניו? ידידים, אתה יודע, בחוץ לארץ לא היה כלום. ערבים, יהודים, אז מתחברים, והיה כפר קטן, כמו פעם זיכרון, אבל לא כמו היום.
וככה אבא התחתן, ודודה התחתנה, אני נולדתי, ולדודה גם נולדו ילדים. בינתיים אני חייתי... את זוכרת שם קצת את חומס? כן. אני מספרת ואני רואה את זה. איפה הייתי גרה? זה שכונה של יהודים? לא. היה יהודים, והיה לנו ערבים, והיה איטלקים. ואנחנו למדנו בבית ספר איטלקי, היהודים והאיטלקים למדנו בבית ספר איטלקי, והערבים לא ילמדו איתנו, הם למדו לבד. איזה בית זה היה? באיזה בית גדלתם? שמרו מסורת? בטח, סבתא מאוד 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 פעילה, סבא קצת איטי וקצת לא קבע הרבה כמו סבתא. למה? סבתא גידלה אותנו, סבתא, מה שהיא אמרה אנחנו עשינו. אמא של אבא? כן, רק אצל אבא, כן. לאמא לא היה לה הורים. אז חיינו שמה. אמא שלי הייתה כנראה, היה לה קצת קשה לחיות בקומונה כזאת. היא הייתה קצת יותר העוזרת מה שאשתו של הבן. היה בן הגדול, אשתו הייתה, היא המלכה, והיה כנראה איזה אפליות. אני הייתי ילדה קטנה. אמא רצתה לגור לבד. ברגע שאמא רצתה לגור לבד, אז היה סיפור. אבא הלך הזכיר דירה, ועברנו לדירה הזאת, וזה היה גורל מר שעברנו, מפני שעל יד סבתא היה לנו הכל טוב, ופתאום עברנו, ויום אחד, היום הזה הוא יום קשה בשבילי, כי אמא, אני הייתי ילדה בת 7, אבל לאמא היו עוד 2 ילדות, עוד 2 בנות, לאמא נולדה עוד בת, ואחר כך עוד תאומות, אחת נפטרה לנו, ואחת נשארה. אחת נפטרה קטנטן. אז היה לה עוד 2, ואמא הייתה בהיריון. כאילו, ואמא... 2 אחיות שלך בעצם. כן, ישנם שיהיו בריאות 2 האחיות האלה. אחת גרה על ידי, פה בזיכרון, אחת גרה ב... טוב, ראש העין, בסדר. אז אמא הייתה שולחת אותי הרבה לאבא, לא היה טלפון, לא היה איך. תביא לי זה, תקחי לי זה, ואבא לא היה רחוק. איפה שגרנו עכשיו חדשים, לא היה רחוק. הייתי הולכת על המדרכה, לא היה אז כבישים שהיה מכוניות, לא פחדו. פחדו רק מדבר אחד, מערבים, כי היו גם חוטפים. אבל הייתה שולחת אותי, היום הזה, אמא אומרת לי, רינה, לכי לאבא, שיביא לך בקבוק של נפט. אני צריכה על הפרימוס, אבא הזמין חבר איטלקי, היא רוצה לעשות פסטה איטלקית, אני לא יודעת מה. לאבא היו לו חברים איטלקיים, והיה קצת מודרני כזה. אז הלכתי. אתה מכיר את הבקבוקים של פעם, של האיטלקים שהם עגולים והם עטופים? זה היה בקבוק כזה, בלי העטיפה. עגול. אני לא אשכח את זה, הייתי ילדה בת 7, הלכתי לאבא, אבא מילא לי את זה, לקחתי, נתתי לאמא, אז היא אומרת לי, טוב, לקחה את זה ממני, ואחותי הקטנה בכתה נורא, אחות אחת האמצעית, היא תמיד אצל סבתא. היא תמיד היא הייתה שמה. אמרה לי, תקחי את לאורה, קראו לאחותי, קוראים לה, ולכי תרדימי אותה, ואני, בסדר, לקחתי את אחותי, היה מין חדר ועוד חדר של שינה, הלכתי להרדים את אחותי, ופתאום אני שומעת צעקות. ואני אומרת, אמא, מה צעקות? ואף אחד לא עונה לי. ואני לא הבנתי. עזבתי את האחות ויוצאת. הבית הזה היה בית למטה ויש למעלה עוד בית. אתה יודע, בתים של פעם, שעולים מהמדרגות ויש עוד חדרים. אז אני רואה, מה אני רואה? אני רואה את אמא שלי בוערת. ואני ילדה, ואני התחלתי לצעוק, ולא יודע, רציתי ללכת לפתוח את הדלת, לא הגעתי לזה שהייתי קטנה, וגם נמוכה, ולא הגעתי ולא הבנתי, והתחלתי לצעוק. הייתה לנו שכנה למעלה,
היא שמעה את הצעקות, והיא מהר, והיא הסתכלה מהזה, ומהר באה עם שמיכה ועטפה את אמא. אבל בינתיים אמא שלי נשרפה כולה. אני לא יכולתי לעזור לה, לא היה אף אחד. לא יכולתי לפתוח את הדלת. כל החיים את מרגישה ש... אתה יודע מה זה ילד רואה דברים כאלה, לא נשכח אותם אף פעם. כמו עכשיו בעוטף שהרגו את ההורים על יד ילדים. אני מתארת לי מה עובר עליה. אז ראיתי את אמא שלי נשרפה. לקחו אותה לטריפולי, כי לא היה לנו בית חולים שם. היה רק רופא שהגיע, ומהר אבא שלי וסבתא שלי ודוד שלי, כולם נסעו. אנחנו הלכנו לדודים בבית של סבתא, לא הצילו אותה. נשארה 3 ימים ונפטרה. אז אנחנו נשארנו 3 בנות יתומות. עם אבא? מאמא. ואבא איתכם? אבא ישב איתנו קצת. היינו אצל סבתא וסבתא, ויש לי דוד שהוא קבע בשביל כולם שם, הדוד הגדול, דוד אברהם. הוא היה, שהכל שואלים אותו מה עושים. אז אנחנו היינו שמה, ואבא נסע לטריפולי, לעבוד שם קצת. היה מצב גם כלכלי לא כל כך, היה אחרי מלחמה. היה בצב לא טוב, חנות לא פרסמה, לא יכלה לפרנס 3 משפחות, היו בעיות. אז הוא נסע, ובינתיים הוא היה גר אצל דודים, והתאהב בבת שלהם, שהיא הייתה רווקה. אבא שלי היה מאוד צעיר, בסך הכל היה בן 30. הם התחתנו נורא צעירים. ההורים שלך. כן. וזה קרה אסון שהם היו צעירים, עוד לא היה להם 30, עוד לא... הוא ממש צעירים. אבא התחתן בגיל 20, אני נולדתי, הוא היה בן 21. ואחרי 7 שנים הוא היה בן 28. עד האסון הזה, את זוכרת קצת את החיים לפני האסון? את זוכרת חגים אצל סבתא? כן, חגים של סבתא אהבתי הכי בעולם. תנסי לספר לנו קצת על בית הכנסת, על הקהילה. היינו הולכים לבית כנסת, כל שבת. אנחנו גם הילדים היינו הולכים לבית כנסת. כי לא היה מה לעשות, סבתא הייתה נותנת לנו מין קצת פיצוחים או קשקושים או סוכריות. אומרת, לכו על יד בית כנסת, היינו יושבים שם. היה קרוב? כן, הולכים. בית כנסת אחד היה שם. היינו הולכים לבית כנסת, בחגים, סבתא הייתה הולכת, כולם היו הולכים, נשים וגברים. ערב שבת הייתם עושים אצל סבתא? תמיד אצל סבתא. גם עם אמא ואבא? כשהיינו שם. אחר כך, כשאבא התחתן, זה כבר... לפני שאבא התחתן. גרנו שם. זה היה מגורים. זה היה חדר של אבא פה, חדר שינה, פה של הדוד חדר שינה, ואחר כך יש חדר ענק שכל הילדים והאוכל והמטבח, ושם אנחנו כל היום. אז איך עושים ארוחת יום שישי נגיד? כולם ביחד? כולם ביחד. תנסי לדמיין לנו את זה. אשתו של דודי אברהם נכנסת למטבח ומתחילה לבשל מהבוקר, והדודות עוזרות לה, יש לי דודות רווקות. מה יש? יש גז? יש תנור? לא, על פחמים הם היו עושים. אוקיי. אבל אמא שלי, לא אמרתי לך איך היא נשרפה, עם הבקבוק. היה לה פרימוס, אז היה פרימוס. אז מה היא עשתה? פרימוס היה דולק כבר, והיא מילתה כשהוא דולק, וכנראה נשפך לה על הבגד, התפוצץ, והיא עושה ככה וזה נדלק עוד, וככה זה הלך. הפרימוס, מאז אנחנו לא אוהבים פרימוס, ומזה קרה אסון. לא בבית. אני חוזר רגע לפני האסון, ארוחה, כל הבני דודים ביחד? לא בני דודים, רק הדודים שגרים, כן, הבני דודים שלי, של הדוד, והיה סבא, סבתא, ודוד ושתי דודות שהיו רווקים. 3 היו רווקים. סבא עושה קידוש? סבא הולכים לבית כנסת, עושים קידוש, ומנסקים את היד ואת הראש של סבא, של הדוד, של סבתא. היה
הכל כבוד. ראש השנה, ראש השנה, ויום כיפור, יום כיפור זה שוחטים את התרנגולות, היה בא שוחט. כפרות. ועושים את הכפרות, היו מסובבים ושוחטים ואחר כך מורטים ועושים הכל. הכל היה, ואני זוכרת את הכל. למה אני זוכרת? וסבתא הייתה עושה לנו לחם לבד, הייתו מביאים את איך קוראים? הסעורה והחיטה, ומנקים הדודות מזה, והיא לוקחת לה מטחנה, וחוזרת ועושה עם הזה, עד שהיה לחם. איפה אפו אבל? אפו הייתה מאפייה של הערבים, והיו לוקחים, אנחנו היינו לוקחים להם. שגם את החמין עשו שם? מה? גם את החמין? לא, לא, לא. את החמין בבית, יש סירים גדולים וגם כאלה גדולים עם פחמים, שמים כל הלילה. ומכסים, ויש הכל. הם לא. רק לחם היינו לוקחים. לחם או משהו של אפייה, שצריך תנור ממש. איך את זוכרת את פסח למשל? פסח זה נהדר. היה פסח, קודם כל ההכנות, הן מאוד קשות, מנקים ועושים וזה. וסבתא צריכה לעשות את הקמח לבד. אז היה לה מין חדרון כזה, שהיא הולכת לזה, וסוגרת את החדר, ולובשת איזה משהו לבן, אני זוכרת, ואסור לנו להתקרב הילדים, כי הסבתא עושה את הקמח של פסח. והיו עושים את זה, והיה לנו, קראו לזה פרן, איך קוראים לזה? פרינה כזה? טבון כזה. כן, פרינה, מין כזה. והיו עושים את הפיתות לבד, המצות, כן. את המצות האלה. והייתה הדודה שלי עושה ואסור לה, יש איזה דברים מסוימים לעשות אותם, שלא עוזבים את הבצק, שלא יחמיא, כן, לא היה שמרים, אין לו מה להחמיץ, אבל הם לא, ועושה ככה סבתא ומדביקה ומביאים כאלה. היה סלסלה כזאת גדולה, ושמים כל וליל הסדר היה הכל שונה. קודם כל את השולחן שהיו אוכלים עליו, מזיזים אותו. וסבתא שמה, יש לה שולחן מיוחד, ארוך, נמוך כמו של סלון היום, והיה כל שטיחים, ושמים את השולחן הזה והרבה כריות, ויושבים כולם על הרצפה. כולנו יושבים סביב, וקוראים את ההגדה, וגם מתרגמים אותה בארמית, והדוד היה מתרגם גם מי שסבתא אם לא הבינה או מה, בערבית מסביר לה הכל. וזה נמשך עד 12-1 בלילה. אני תמיד לא החזקתי מעמד ונורא הייתי מצטערת שאני לא רואה עד הסוף. וזה היה 2 לילות בחוץ לארץ, היו עושים. זה היה חוויה שבחיים לא ראיתי אותה יותר, ואני אהבתי את זה. זה דבר... וזה נגמר בגיל 7 כן. לא, גם אחרי 7, עד גיל 9 הייתי עוד אצל סבתא. בגיל 9 אבא החליט להתחתן. ואז אנחנו עברנו לטריפולי, לאבא. הדוד אמר לו, זהו, הילדות אין להם אמא, עכשיו לכל הפחות שיהיה להם אבא. אתה ברחת, הלך, הוא נשאר שם, כמעט לא הסתכל עלינו הרבה. כעסו עליו במשפחה? מאוד, ובסוף הביאו אותנו אליו, ואמרו, אלה הילדות שלך, ואתה צריך לגדל אותה. התחילו הבעיות. כמה כבר הייתי בת 9. הייתי בת 9, והיו לי 2 אחיות קטנות. והייתה את האמא החורגת. כן, והאמא החורגת זאת בדודה שלו. בדוד. גם היא גפסו, בדוד. איך קראו לה? קראו לה טוני. וטוני זאת הייתה אישה מאוד קשה. אז אני באתי אצל סבתא, הייתי מתפנקת, לא עשיתי שום דבר, שיחקתי, הלכתי לבית ספר, אכלתי, הדודות לא נתנו לי לעשות שום דבר. רציתי לעשות, תעשי. באתי שמה, החיים היו הפוכים.
היא לא רצתה לרחוץ את האחיות שלי, היא לא רצתה לסרק אותם, היא לא רצתה לכבס את הבגדים. אני הייתי אימא בת 9. התחלתי אני ללביש אותם, לרחוץ אותם, לסדר אותם. הן היו קטנות, אחת בת 7, אחת בת 4. נולדו לילדות שלה גם? לא, של האבא שלי, שהקטנה הייתה קטנה, היה הבדל ביני ובינה כמעט 5 שנים. אני הייתי בת 9, היא הייתה בת 5, עוד לא הגיעה ל5. לא, הייתה בת 4. לטוני נולדו גם ילדים? כן. טוני תכף נכנסה להיריון, ונולדה לנו עוד בת, ואחר כך לטוני היו 7 ילדים. האחרונים הם היו זוג תאומים. אז 3 בנות, היא הביאה 3 בנות ו4 בנים. כולם בטריפולי נולדו? כל 7? לא, אנחנו עלינו ארצה עם 2. עם יהודית ושלום. אתם, כשהגעתם לטריפולי, זה היה באיזה שנה? בשנת 48 בערך? כן, 47. אמא שלי נפטרה ב-45, ב-47 אבא התחתן עוד פעם. ב-48 נולדה לנו יהודית, בדיוק בקום מדינת ישראל. נולדה אחותי הרביעית, נעשינו 4 בנות. לא, בבת שלה אני לא טיפלתי, היא טיפלה, אבל באחריות שלי לא. היה לי מאוד קשה, והיא הטילה עליי הרבה. בית ספר כמעט לא ראיתי, הייתי הולכת יום הולכת ו3 לא, ויום לא למדתי גם. וגם היה לי מאוד קשה. ועברתי את החיים האלה עד שעלינו ארצה. היה קשה מאוד, כי הדודים שלי, כולם ב-49 עלו ארצה כבר. מה את זוכרת מהעלייה ארצה? אז אנחנו נתקענו, כי לאורה אחותי, היה לה טרקומה בעיניים, ועיכבו אותנו לעלות ארצה. היא הייתה בטיפולים, ולא יכולנו לעלות. אז נשארנו קצת אחורה, ואבא השתגע, רצה נורא כבר להגיע לארץ, כל הדודים שלי פה, כולם באו לארץ, סבתא הלכה, כולם הלכו. טוב, בשנת סוף 50, ממש בסוף, ב-51 ירדנו בארץ. אז סוף סוף אחותי הבריאה קצת, ונתנה לנו אישור, ועלינו ארצה. ואני זוכרת שהיה יום שישי שעלינו, ואנחנו יושבים שם, איפה שהאונייה קוראים בנמל, ואנחנו אומרים, וכולם עולים ועולים, ואבא שלי יושב, והיה לנו 2 קטנים. אמרתי לך, יש לה כבר 2 ילדים, ואנחנו כבר היינו 5 ילדים. ואבא אומר, עוד מעט, תנו להם לעלות, אנחנו נעלה, לא נדחף. כשעלינו כבר לא היה לנו מקום. היה האונייה מפוצצת. אז לא ידענו איפה ללכת, אז באו מהאונייה, לא יודעת מי, אבל עשו לאבא שלי מין פרוטקציה, נתנו לנו חדר לבד. עם, איך קוראים לזה? מיטות, אחד על השנייה, והיה לנו כיור, היה לנו שירות. איזה כיף, אבא השתגע, אמר יופי, לא צריך עם כל האנשים היה. אבא שלי קצת היה מאוד עדין. אז טוב, הלכנו שמה, אני רק עליתי לאונייה, והאונייה התחילה לנסוע, התחלתי להקיא, ולא ידעתי כלום. ואשתו של אבא התחילה גם להקיא, ולא ידענו מה. אשתו של אבא הייתה בהיריון, עוד פעם. אבל היה לי סחרחורות מהזה. והאונייה שעלינו בה קוראים לה נגבה, ובאנו לארץ, עלינו יום שישי, והגענו לארץ, היה יום שלישי בערב. הגענו, ברוך השם, היה התחלת שנת 51, ינואר. באנו לארץ, שמו אותנו בסן לוקוס. אבא שלי על הבוקר, שער עלייה, קראו לו סן לוקס. אבל שער עלייה. אז קראו לו ככה, אני לא יודעת למה. אוקיי. ובבוקר אבא קם, אומר, אני הולך לאמא שלי. אמרתי, אבא, אבל מה אנחנו עושים?
לא יודעים לדבר עברית, לא יודעים מה לעשות. איפה היא הייתה, סבתא כבר? וסבתא שלי הייתה ביד המעביר. שזה איפה? שהיום זה... איך קוראים לזה? יד המעביר היה על יד, אחרי רמת גן. לא, יש שם, יש שם בית חולים היום. איך אני שוכחת? תכף אנחנו נזכר. כשאני אזכר אני אגיד לך. אוקיי, אז הוא רצה ללכת לאמא שלו. והוא אומר לי, תלכי לבית חדר אוכל, תביאי אוכל, אני יודעת מה טוב. אני הייתי כבר בת 12, אז הוא כאילו סומך עליי, ואשתו הייתה לא מרגישה טוב עם שני קטנים. טוב, בסדר, נשארתי, אבא הלך, פתאום בא הבן דוד שלי. פתאום אני יוצאת ללכת, לא יודעת, להביא מים, להביא משהו, אני לא יודעת, הוא מחפש אותנו, שמחתי שהוא בא, כי ככה הוא ידריך אותי קצת. הוא חיפש אותנו, ישב איתנו, אמר איפה האבא, אז הוא אמר, אני אשב אתכם עד שאבא יחזור. היינו שם 2 או 3, ורצו לקחת אותנו לדרום שם. אז היה... בירוחם, רצו לירוחם. והדודים שלנו אמרו, בשום אופן אל תלכו לשם. ואימא שלה והאחים שלה של אשתו, של אבא, היו גרים באור יהודה עכשיו, שזה היה אז טלנטווינסקי אמרו לו. ואחר כך זקיה א', ואחר כך עכשיו אור יהודה. והיא אמרה, אני רוצה רק על יד המשפחה שלי. אז נשארנו שם קצת, העבירו אותנו לפרדס חנה. זה מעברה? זה היה מעברה, אבל זה היה בתים. מין בתים שגדולים היו, מחולקים, ונתנו לנו חלקה. נשארנו שם 3 חודשים, עד שאישרו לנו להגיע לטלנטווינסקי, אז קראו לזה, אם אתם יודעים. אור יהודה. שהיום הוא אור יהודה. אז באמת עברנו לשם, ושם נתנו לנו אוהל, ונשארנו באוהל 4 שנים. 4 שנים אבא עם ילדים קטנים גרנו באוהל. חורף, קיץ, חיים היו מאוד קשים. ובינתיים, אבל יש לי סיפור אחר כך. אפשר להמשיך? הדוד הזה, הבן דוד הזה שבא לבקר ונשאר אצלי, ודוד הגדול, דוד אברהם, אני הלכתי לבקר את סבתא יום אחד, ופתאום גם הדוד היה, ואמר, עכשיו אני לוקח אותך אצלי. אשתו ילדה תינוקת, היא צריכה עזרה, ואני רוצה שתהיי אצלנו. בלי לשאול את האבא, והייתה לי אחותי הקטנה, מסכנה, בכתה נורא, ואני לא הבנתי אז כל כך. שמחתי ללכת עם הדוד. לא רצית להיות עם טוני, לא רצית להיות עם... כן, ואני אהבתי את הדוד ואת אשתו ואת הכל. אז הלכתי איתו למושב, הם גרו במושב שהיום זה שדה עוזיה. בשדה עוזיה. ונשארתי אצל הדוד הזה 3 שנים. 4 שנים אפילו הייתי. ואהבתי ונשארתי שם, ואחר כך הלכתי גם באמצע לעבוד קצת בכל מיני מקומות. בית ספר לא הלכת שם? הלכתי, אבל חלש מאוד. הלימודים שלי לא היו לימודים. תמיד רצו את העזרה שלי. אז גם לא הקפידו כל כך. אז אני לא למדתי. נשארתי, באמת לא למדתי. אבל יום אחד הדוד התחיל לתת לי פקודות. לא ללכת למועדון בשבת. היה מין באים עם אקורדיון, נוער, עם רוקדים קצת. כן, היו. רגע, שדה עוזיהו היה מקום דתי? כן, רובם זה לובים,
כולם לובים, כולם שומרים דתיים. מסורת, בית כנסת. כן, בית כנסת ומסורת, הכל היה טוב. גם אבא שמה באוהל? לא, ואבא שלי באור יהודה. שגם שם הם שמרו איזה סוג של איזה משהו שהם הביאו מטריפולי? כן, אבא נשאר דתי כל הזמן. הוא לא ירד מהדת שלו. ואבא שלי היה לו מאוד מאוד קשה. ולפני שהלכתי לדוד, אבא שלי הוא ספר. והוא הלך לעבוד אצל ספרים פה, שם. הוא לא רצה פקודות, הוא רוצה להיות עצמאי. אז יום אחד הוא אומר לי, רינה, בואי הנה. נתן לי כיסא, והוא לקח כיסא ומזוודה, והלך בכיכר שם, של האור יהודה הזה, מה היה קצת חנויות וזה, שם את הכיסא, שם עליו את הזה, שם עליו מראה, ואמר, אני ספר. לא נתנו לו עבודה. אמרו, שלחו אותו לכתוב תפוזים, לעשות, זה לא בשבילי. הקים מספרה ברחוב. כן, הוא ישב, אז באו עירייה, מה פתאום אתה יושב בחוץ? אמרתי להם, אני ספר, תנו לי מקום, אני אשב בתוכו. תנו לי מקום לעבוד. יש לי 6 ילדים כבר, ואני רוצה מקום עבודה. אז באמת נתנו לו איזה צריפון, ואבא שלי התחיל בצריף להיות ספר. והתחיל לעבוד שם. זה לפני שעברת למושב? כן, אחר כך אני עברתי למושב, ואבא שלי היה לו מאוד קשה, אחר כך הדוד שלי התחיל להיות קשוח איתי, הוא רוצה לחתן אותי עם הבן שלו. ואני לא רציתי. לא רציתי, אמרתי לא. אז כשזה התחיל קשיחות קשה, אז הסתלקתי, הלכתי לאבא. והייתי עובדת גם בתל אביב, הייתי עובדת... אחרי 3-4 שנים בעצם. כן, 4 שנים הייתי בת 16, 17, גם לא רוצה להתחתן ולא עם הבן דוד שלי. אז הייתי עובדת בתל אביב, הייתי מרוויחה כסף, הלכתי לאבא, סבתא מאוד כעסה ובאה לאבא שאני אחזור לדוד, ושדוד מה שהוא אומר כולם צריכים לעשות. אבא אמר לה, אני לא יכול להכריח אותה להתחתן, ילדה בת 17, לא יודעת בכלל מה החיים שלה. אני שאל אותי, אמרתי, אני לא רוצה. הוא אמר לה, לא רוצה, את פה. לא מכריח. טוב, אז נשארתי אצל אבא ועזרתי לו הרבה, הלכתי לעבוד, עזרתי לו בכסף, לא היה לו מצב קשה, גם אחותי האמצעית לא הייתה איתנו, תמיד אצל סבתא. סבתא אימצה אותה, גמרנו. רק אני והקטנה גם הייתה עובדת לעבוד. מתי הייתם נפגשים עם סבתא? והיינו, מדי פעם הולכים, או שיבה, אנחנו הולכים, נפגשים. אבא כל הזמן רצה לראות את אמא שלו, לא ויתר על משפחתו. וזה לא שייך היינו נוסעים גם למושב, לדודים. בינתיים הבן דוד הזה התאהב בבת דודה אחרת, והיה קצת התרגרות, אז היה אחרת. אז אבא שלי מצא חנות בסוף, אז אחותי עשה את זה בשטרות לשלם, אז אחותי עבדה ושילמה את השטרות, הקטנה, שהייתה קטנה כשאמא נפטרה, להורה היא שילמה את כל השטרות. אני עזרתי לו בבית ובפרנסה שהיה לו קשה מאוד עם הרבה ילדים. נולדו עוד ילדים, היה לו 1, 2, 3, 4 ילדים, ואחר כך באו התאומים, אז היה כבר 7 ילדים. 7 ילדים לגדל. אנחנו כבר היינו גדולות כאילו, הוא לא צריך לתמוך בנו, אבל 7 ילדים, הוא מפרנס אחד. זה לא הספיק לו. אז לא היה ביטוח לאומי, לא נתנו שום דבר, אף אחד לא, ולא רצה לבקש אבא. היה לו גאווה גדולה. הוא עבר לבית משלו? לא, איפה? היינו בצריף. לא, אחרי האוהל, סליחה, היה אוהל, אחר כך קנינו, נתנו לנו צריף, והצריף היה
נורא רחוק בתוך פרדס. ומה שקרה, כשאני באתי אליהם כבר, והייתי אחרי המושב, האח שלי הקטן נאבד לנו, פתאום נעלם. הוא הלך לשחק, אני לא יודעת, הלך. מחפשים, והיה לנו פרדס, והיה צ'קלים, ופחדנו, ואשתו התחילה לצעוק ולעשות, וחיפשנו, וכולנו מצאנו אותו. אבל מאז קיבלה טראומה, היא לא רוצה לגור פה. אז הלכנו, מצאנו צריף עם מטבחון קטן בחוץ, וקצת חצר, אבל זה עולה כסף. אנשים מכרו את המקומות האלה בכסף. טוב, אז אני עזרתי לאבא, קנינו את הצריף הזה, זה היה קצת קרוב מתי יצאת חופשי? מתי התחלת את החיים שלך? החיים שלי היו כל הזמן צריכה לעזור. למה? המצב היה קשה. עזרתי לאבא, אבא נשאר בצריף הזה הרבה שנים. אפילו כשאני התחתנתי היה בצריף, אבל הרגישו טוב בצריף הזה. היה להם מטבחון, היה חצר, היה להם תאנה, היה להם... מתי את מתחתנת? אני התחתנתי בגיל 22. זהו, אחותי קודם התחתנה, שהיא יותר קטנה ממני, הסבתא, היא גדלה אצל סבתא, אז היא לא עזבה אותה עד שחיתנה אותה עם בן דודה. בן דודה שגר פה בזיכרון. היא חיתנה אותה, והיא לא רצתה, וחיתנו אותה, ואני התעקשתי אז על בן דוד שלי, לא רציתי. בן דוד שלי בא לזיכרון, גם הוא התחתן עם גיסתה של אחותי. הם התחברו אחד עם השני, וזה משפחה. אני הייתי באה לאחותי, לבקר את אחותי, ונולד לה ילד, והיא כל חודש הייתי באה פעם בשבת לבקר אותה ולראות אותה. ביום הולדת של הבן השנה, הזמינה את כולנו וכולנו באנו. הבאתי את אבא עם הילדים ואחותי הקטנה, כולנו באנו. עם התאומים קטנים היו בגיל 2, ואבא אומר איך נסחוב את כולם, אמרתי אבא אנחנו נעזור לך, בוא נלך ליום הולדת, זה נכד הראשון של אבא שלי, בוא נלך ונשען שם ומחר נחזור, וככה זה היה. ובאתי ליום הולדת הזאת, ואחותי התחברה עם שכן, שהוא רווק, הוא מחלק דואר, ואז היה משעממים, היו מתחלפים עם ספרים לקרוא, הוא מביא לה ספרים, וזה, התיידדו, והוא שכן, גר עם אמא שלו, רווק. הזמינה אותו לחתונה, ליום הולדת. והוא מופיע. טוב, הסיפור שלו לבד, איך הוא הופיע, אמא שלו אמרה לו לא יפה. הוא לא רצה לבוא, אמא שלו אמרה לו לא יפה. הספרדים נעלבים כשמזמינים אותם ולא באים, לך, תקנה משהו ותלך. אז הוא בא. והוא בא, ואז לא היה חשמל, היה שולחן, עשו לנו שולחן ארוך, עם כל זה, עשו הרבה אוכל, והיה לוקס גדול שעשה אור. ואני ישבתי שם בפינה, אבא שלי על ידי והילדים שלי, והוא בא והסתכל רעה, ונתן יד לכולם, ועד שהגיע אליי, וזהו, הכרנו. טוב, אני לא מכירה אותו, גם הוא לא מכיר אותי. ממחרת בא לאחותי, והוא אמר לה, תגידי מי זאת? אני הייתי ג'ינג'ית. מי זאת הג'ינג'ית שישבה שם בפינה? אז היא אומרת לו, היא אחותי. מה? יש לך אחות? היא רווקה? יש לה חבר? אמרה לו, אני לא יודעת. אמר לה, אז אם ככה, תבררי אם יש לה חבר, אם אין לה, תזמיני אותה בשבת. אז היא צלצלה, אני איפה שהייתי עובדת, היה לי טלפון, אני הייתי מטפלת בתינוקת וחיה אצל זוג, מנשת צבא, כל היום לא בבית, אני עם הקטנה ועם הבית. הייתי שם 5 שנים אצלהם, גידלתי את הילדה. שזה איפה?
שזה לא צהלה. בתל אביב. כן, על יד צהלה, זה... היו בתים רק של... איפה שהיה ויצמן גר, איפה? אתה זוכר? שיכון הקצינים שם, אני לא זוכר. כן, איך אני שוכחת? הוא היה שכן שלנו, ויצמן. הוא היה גם חבר, ואנחנו הכרנו, ואני הייתי שמה. מצלצלת, יש לי טלפון בבית, אז היא מזמינה אותי לשבת, אני אומרת לה, רק היינו אצלך, רק חזרנו, רק זה, אני אבוא שבת הבאה, אני אבוא אלייך. אמרה טוב, בשבת הבאה באתי, הבטחתי לאחותי שאני באה, אני באתי לעשות לה שבת, והוא ביום שבת הופיע. אני לא ידעתי כלום, ונשאר אצלנו מהבוקר עד הערב, לא יצא הבן אדם. והיה גם הבן דוד שלי שהוא חבר כבר עם גיסתה של אחותי, ודיברו, וצחקו, ושיחקו, והתפתחו, טוב. בערב אמרו בוא נלך כולנו לקולנוע. הלכנו לקולנוע כולנו, ובדרך לקולנוע הוא אומר לי, אפשר לדבר איתך? אפשר זה? דבר. אז הוא לקח אותי הצידה, דיבר איתי אם יש לי חבר, אמרתי לו, אין לי. את האמת היה לי חבר שאני התפטרתי ממנו, לא רציתי כבר. לא, אמרתי לו, אין לי חבר, אני לבד. התחלתם לצאת. אז הוא אמר לי, את מוכנה להיות... כן, לאט לאט דיברנו, אז שבת אחרי זה, לא זוכרת איך היה, באתי אני, או יום אחד הוא גם הופיע אצלנו שמה, הביתה בא אלינו, ויום אחד, אחרי שבועיים, 3, הוא בא עם טבעת. בא, יום שישי, עם טבעת. איך קוראים לו? קוראים לו בנימין קאמר, שהוא בא לי. מאיפה הוא? הוא מרומניה, הוא רומני. ניצול שואה? הוא בא אחר? כן, ניצול שואה, הם באה מחוץ, כן, הוא ניצול שואה. יליד 36. איך סבתא הגיבה לרומני? סבתא כבר לא דיברה, כי לבן דוד שלי כבר יש לו חברה, אבל היא לא נתנה לו להתחתן. אמרה לו, עד שרינה לא יהיה לה חבר, אתה לא מתחתן. אז בסוף, ברוך השם, הוא התחתן, וגם אני התחתן. אחרי 3 חודשים אנחנו התחתנו. הכרנו סך הכל 3 חודשים. מתי באתם לפה? באתי איתו. זהו. היה לו בית, והייתה לו אימא, ורק אימא. אבא אין, ואחים אין. בן יחיד. אז הוא אמר לי, את אימא אני לא זורק, את מתחתנת איתי יחד עם אימא. ואיך זה היה? אני קצת הייתי, ואבא שלי אמר לי, אבא שלי מצא חן בעיניו. הוא היה עובד בדואר, יש לו עבודה קבועה, והיה לו בית קטן, ואמר לי, תשמעי, קודם כל יש לו עבודה קבועה, ויש לו בית, בן אדם מסודר, עובד מדינה, הוא אהב את הרעיון. היא שכנעה אותי, אמרתי, אז הוא אומר, אישה מבוגרת, את רגילה לסבתות, את רגילה לדברים האלה, את לא חדשה בזה, לא נורא, תסתדרי איתם, כמה היא תחיה? אמרתי, החיים לא בידינו. בסוף התחתנתי, אמא של בני הייתה מאוד קשה בהתחלה. היא רצתה רומניה, ולא רצתה ספרדיה, וזמנו, אני כבר נשואה 62 שנים, אז לא אהבו רק את המין שלהם, את העדה שלהם. עשתה לך בעיות בהתחלה? קצת הייתה קשוחה, אבל ברגע שילדתי את הבת שלי הראשונה, היא התהפכה. ראתה ילדה, ראתה משפחה, ראתה שהכל... אני לא עשיתי לה כלום, אני הייתי ילדה מאוד טובה, כי חונכתי ככה. חונכתי שאני צריכה לכבד את הזקנים. רוצים תכף לסיים, כמה ילדים נולדו לכם? לי נולדו, יש לי 2 בנות ובן. כמה נכדים? נכדים יש לי 7, ויש לי עכשיו 5 נינים. יש לי בת גרה בבת שלמה, הגדולה שלי, היא נשואה עם חקלאי. השנייה גרה פה על ידי, מאחורי הבית שלי בנתה בית, אבל היא התגרשה לצערי, ויש לה 2 בנים. והבן?
והבן גר עכשיו הבן שלי קצת לא מסודר. הוא גר עכשיו היה גר בנאות גולף, עכשיו הוא גר באור עקיבא, בשכר דירה, שאפילו דירה אין לו. טוב, לא חשוב. הוא הקטן, הוא בא אחרי 12. לקראת סיום, מה הילדים שלך קיבלו מחומס? מה סיפרת להם, ומה הם יודעים, ומה הם מכירים? סיפרנו להם את העבר שלי, מה קרה לי, ומה הם יודעים. הם הרבה לא שואלים. הם גדלו על אוכל טריפוליטאי או על אוכל רומני? מעורב. גם וגם. מעורב. וכל אחד, הבחירה שלו, יש להם דברים שהם אוהבים, יש דברים שהם לא אוהבים. אם היית צריכה להגיד להם משהו לסיום, מה המסר שהיית רוצה להגיד למשפחה, לילדים, לנכדים? מה הכי חשוב? חשוב קודם כל להיות ביחד. זה מאוד חשוב היה. ואת האמת, הם לא כל כך ביחד, הם קצת משונים. אבל דווקא אני לא יודעת למה. אבא טוב היה להם ואמא טובה, והייתה סבתא נורא שלהם, הייתה טובה אליהם, נורא אהבה אותם. דרך אגב, חמתי חיה 28 שנים אצלי בבית. שאבא שלי אמר לי, אל תדע. בסוף אמרתי לו, החיים לא בידינו, וזה ככה, היא חיה איתי, היא עזרה לי מאוד בילדים. הלכתי גם לעבוד, לעזור לבעלי, כי הפרנסה לא הייתה מספיק. והיא חיה איתי, לא זרקנו אותה, היה לה חדר, הייתה חיה עד גיל 89 היא הייתה, נפטרה אצלנו. לילה אחד ישנה בבית חולים שהיא קיבלה התקף ולקחנו אותה והיא נפטרה. רינה, תודה רבה. תודה על הסיפור. וברוך השם, שבוע שעבר נולדה לי הנינה החמישית בנינים, ועכשיו יש לי גם תמונה מכל הסיפור.